לפנינו שישה מצבים של סרטוטים שמשמשים מהן לבועת הסבר. במסגרת כאן כל הקבוצות, הקבוצה האחרונה נקראת Call-Out Shapes. כשאני בוחר בה, אני רואה כאן את אותם ששת צורות שאני כאן הדגמתי לכם. המכנה משותף אל כל הצורות שאתם עובדים בנקודה מסוימת ויוצאים ממנה ומתחיל משם את ההתייחסות. אבל זה לא נקודה סופית. אני יכול, מתי שאני רוצה בעתיד, לגשת בעזרת ה-Shape Tool ולהזיז את אותה נקודה. לסמן ולהזיז את אותה נקודה. וככה להתייחס כל פעם למקום אחר בהתאם לעניין. בשתי הצורות האלה יש לכם כאן שתי נקודות או שלוש. אני גם יכול להגיד גם את הנקודה הצהובה האדומה להזיז וגם את הנקודה הצהובה. כאן זה קצת עשו את זה יותר, וכאן אפילו נתנו גם אפשרות שלישית. עוד אחת כאן, ונקודה מפרקית כלשהי, במידה ויש לכם איזה עניין לעשות דרך איזה הסבר בעייתי, ואפשר ככה בצורה שכזאת. אם אתם רוצים לכתוב טקסט באותה צורה, תגישו קודם כל לחצן ימיני בעכבר, ותהפכו אותו ל-Wrap Paragraph Text. ועד הצורה עצמה הזאת, שאתם עשיתם אותה כאן עם ה-Wrap Paragraph Text, אתם יכולים בעזרת האותי להתחיל באמת לכתוב טקסט בתוכם. תלוי איך אתם עושים, אפשר לכתוב מסביב, אפשר לכתוב בתוכו, בתוך אותה צורה. אז קודם כל אנחנו נוגעים בצורה, אמרנו ימין בעכבר ומגדירים אותה כאזור כתיבה של טקסט, ואז בעזרת האות A אנחנו רק מתמקמים בתוכו, ושימו לב, יש את המצב הזה של ה-AB, יש כאן מצב שזה תורים את הקו על גבי הפס כזה, שזה הנתיב החיצוני, ויש כל מיני התנהגויות שונות לעכבר. אז בואו נלך כאן את המצב הזה של ה-AB, שזה הופך אותו להיות תיבת טקסט לכל דבר, ואז הנה אנחנו כאן, כותבים את הטקסט בתוכו, בין אם זה בעברית או בין אם זה באנגלית. ממש כתיבה. אני רוצה לראות לכם בשנית, אנחנו עובדים כאן, ברגע שמופיע ה-AB הקטן הזה, זה המצב של תיבת הטקסט, ואנחנו כאן יכולים לכתוב. מן הסתם, אנחנו גם נוכל לכתוב על המסגרת שלו, כמו שאתם רואים עכשיו כאן, צורה שכזאת, ואז אנחנו כותבים פשוט ככה מסביב לאורך הטקסט. והצורה האחרונה, הנה כאן, אבל זה יותר נכיר גם שנדבר על הטקסטים, אבל שיש לנו סתם את ה-X וה-A, למה יש את ה-A? כי התחלנו עם ה-A. זה פשוט אזור של כתיבת טקסט שלא קשורה לצורה עצמה, ואנחנו ממשיכים מעלה. אז אפשר לשלב את הטקסט בפנים, אפשר לשלב את הטקסט בחוץ, ואפשר סתם לעשות תיבת טקסט כלשהי בלי קשר לצורה עצמה. כמובן שאת כל אותם צורות אתם תוכלו לעצב בכל אותם צבעים ותבניות וכל מיני צבעים מדורגים במילוי תמונות ועולם שלם של אפשרויות, אבל זה משמש כבסיס לתיבת הטקסט.